אנחנו ממשיכים עם המפגש של שר ההגנה הרוסי עם ראש הממשלה נתניהו ועם שר הביטחון אביגדור ליברמן, כשברקע התקיפה של חיל האוויר בסוריה והיחסים של סוריה ורוסיה מולנו. נתניהו הבהיר לשר ההגנה הרוסי שישראל תעמוד מול איראן ולא תתפשר על הגנת הגבולות. על כל זה ועוד אנחנו רוצים לומר לילה טוב לדוקטור מוטי קידר, מרכז בגין סאדאת למחקרים אסטרטגיים, אוניברסיטת בר אילן. לילה טוב לך. ערב טוב. טוב, אז את ההרתעה מול הסורים אולי הצלחנו לייצר, אולי, נדע את זה בעתיד. אבל מה שמעניין במשוואה הזאת זה דווקא השתיקה הרוסית. אנחנו לא שומעים שום דבר מרוסיה. תראה, הרוסים בניגוד לאחרים, הם הרבה לא מדברים. ואם אתה מחפש את ההצהרות שהיו להם לאורך השנתיים וחצי האחרונות שמעורבים עמוק בסוריה, אני לא זוכר, אני לא יכול לצטט לך חמש פעמים שהם דיברו משהו. הם עושים. הם לא מאמינים בדיבורים. אבל הם גם לא מגיבים לשום תנועה שלנו, לשום מעשה מגיבים, שלנו, לשום התקפה, לשום מתקפה וגם לשום דבר שמייחסים לנו. אם הם מגיבים, הם מגיבים בצינורות שבהם הם יכולים להיות יותר משכנעים. כן. הם יודעים שהצהרות לעיתונות יש להם משקל מסוים, לפעמים הם הונאה, לפעמים הם עבודה בעיניים, לפעמים כל מיני דברים אחרים. הם מאמינים בדיבור ישיר, כן. מה שנקרא להסתכל לך בלבן שבעיניים. זה כן. מה שהם עושים, וכנראה שזה הביקור של שר הביטחון הרוסי פה נועד בדיוק לשים את הדברים הללו, כי ייתכן מאוד שישראל עברה אולי את הטעם הטוב של הרוסי. עדיין, אתה חושב שעדיין למרות כל שמירת הסטטוס קוו בינינו לבין הסורים, יש פה אלמנט שאולי חצינו איזשהו גבול? בהחלט יכול להיות שמעשים כמו שעשינו בעבר, הרוסים לא יסבלו בעתיד, כאשר הם מנסים לייצב את סוריה, תחת שלטון של אסד, כן. בכל דרך אפשרי. כן. אגב, מצליחים גם, צריך להגיד גם את זה. הם די מצליחים להחזיר לאסד את מדינת סוריה. באמצעות הברוטליות שלהם, כן. והאכזריות של כן. החיזבאללה ושל האיראן. איפה שהם לא מצליחים זה בגבול איתנו, שם עדיין ארגוני טרור שולטים. היום אנחנו גם מקבלים דיווחים שדאש מובס בסוריה? מה זה מובס? כי ארגון אולי הוא יילקח ממנו כל האדמה ויפוזר והכל. אבל מה שנשאר חי זה כן. האנשים, הרבה מאוד אנשים שלו נשארו חיים, כן. בכל מקומות בעולם. בסיני, באירופה, באינדונזיה, בפיליפינים, בצפון אפריקה, אפילו בתוך קוסובו ואפילו בסעודיה. זאת אומרת, האנשים חיים והאידיאולוגיה. היא לא מתה. כן. היא קיימת בספרים הקדושים, היא קיימת בדרשות של יום שישי, היא קיימת בחלומות, באתרי אינטרנט. זה ישוב, מה אתה חושב שרעיון החליפות לא, האסלאמי לא, אין ספק, נעלם לא, לחלוטין? לא, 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 הוא לא, ייכנס לא של תקופה כן. של חשבונות מחדש, כן. אבל אל תשכח שיש לנו גם את כל המהגרים שיגרו לאירופה, וזה מאתר אדיר לג'יהאדיסטים. אין ספק. שיגיעו או כבר עכשיו, ואנחנו רואים את זה מדי כן, פעם, כן. ובעתיד. החלט. טוב, אני רוצה לגעת לך בעוד נושא, עוד נושא אחד, הקורדים. על פניו נדמה שלפחות הם לא כל כך רוצים להתעסק עם צבא עיראק. מה מתרחש שם? מה קורה שם? מה קרה למשוואה הזו שם? תראה, יש מקום אחד שהקורדים, על פי המסורת ההיסטורית, טוענים שלהם שלהם זה קרקוק. כן. קרקוק נמצא במרכזו של שדה נפט ענק, שהיה נותן להם יתרונות כלכליים לא נורמליים. הלכה הממשלה העיראקית ונפנפה אותה משם, והם בחרו לא להילחם בצבא עיראק, כדי לא ליצור מלחמה, כדי לא לסבול לזה, אלא מה? כאן צריך להיות את הטרגדיה הקורדית. Mm-hmm. הם שפכו את דמם של עצמם במלחמה נגד דאש. העולם הזה, המולם נתן להם כסף ונשק ומודיעין והכל, והם שכבו בשוחות ונלחמו נגד דאש. עכשיו הם באים לקבל את הפירות מהמאמץ שהם הצילו את העולם. כן. עם אחרים, אבל הם עשו את זה. באמצעות עצמאות, כן. באמצעות הכרה בה. זכאות שלהם לקבל עצמאות, כן. ופתאום כל העולם מפנה להם את גבו. למה זה חשוב לנו? כן. יש היום קואליציה של מדינות ערביות שהן יושבות יחד איתנו. נגיד סעודיה, אמירויות, מצרים, למה? בגלל האיראנים. הם חושבים שאנחנו נוכל להושיע אותם מאיראן. אגב, אותו דבר יקרה איתנו. כן. כי אם נגיד אנחנו נעשה משהו, אבל לא יודע מה, כן. ונשחרר את העולם הערבי מהאיום האיראני, יזרקו אותנו אחרי כן, זה, כן. כמו שזורקים עם את הקורדים. טוב, זה לא יגמר בזה. דוקטור קידר, אנחנו ניפגש בבקשה. תודה רבה לך.